קבלו חיזוק באמונה כמה הקדוש ברוך הוא ישתבח ויתעלה שמו לעד, מנהיג את העולם ולא מקפח שכר של אף בן אדם. הייתה משפחה בקריית מלאכי לפני כמה שנים מקרה, חייל בן 19, קראו לו חננאל, שירת בצה"ל בוקר אחד, 4:30, 4:45 לפנות בוקר, עשה פטרולים בחברון, ולא עלינו בא עליו ערבי יימח שמו מטווח של 1.30 מטר ונתן לו 3 יריות גב תחתון. החייל נפל לתוך השלולית של אדם של עצמו, והערך מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך חיי, הערבי יימח שמו ברח, וחייל אחר שהיה שם שמע את היריות, לא מאותו פלוגה, לא קשור לחננאל, אבל כל ישראל אחים, הלך לשם, ראה אותו שוכב במצב אנוש, הגיש לו עזרה ראשונה, פינה אותו לבית חולים, והבן אדם הגיע מצב אנוש לבית חולים. מהר הכניסו אותו לטיפול נמרץ, היו חייבים לנתח אותו באופן דחוף, רק לפני שהכניסו אותו לניתוח, הוציאו מהכיס של המדים את החוגר לראות פרטים מי החייל. ואת החייל שלחו לחדר ניתוח. בינתיים התקשרו למשפחה, לא עלינו, 5:30 בבוקר, 5:45, ההורים מקבלים בשורה שהילד שלהם במצב אנוש בבית חולים, לא יקום ולא יהיה בעם ישראל, זה בשורות של מלאך המוות. ההורים מהר קמו, טסו לבית חולים, 6:10, 6:15 כבר היו בבית חולים, משפחה חרדית מחוץ לחדר ניתוח עם ספר תהילים פתוח, מתפללים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם תעשה ניסים. אחרי כמה זמן יצא המנתח, פרופסור ראשי, מנהל מחלקה כירורגית, אמר להורים, תבינו שאם הבן שלכם קרה נס מעל הטבע, הבן שלכם יש לו דרך ארוכה להחלמה, את המצב הצלחנו לייצב, הוא יצא מכלל סכנה, אבל המצב קשה מאוד, הרבה איברים פנימיים נפגעו. אמר להם דבר אחד, תדעו לכם, אם הילד היה מגיע 5 דקות לפני או 5 דקות אחרי, לא משנה שום דבר. אם לא העזרה הראשונה שהוא היה מקבל בשטח, הבן שלכם היה מת. האמא ששמעה את הדיבורים האלה הבינה שיש בן אדם שהיא לא מכירה אותו, אבל הבן אדם הזה הציל את החיים של הילד שלה. הבן אדם הזה בזכותו אין לה חדר ריק בבית, אין לה שולחן, אין לה כיסא ריק בשולחן שבת, חייבת לו את כל החיים. עברו, נתנו לה ימים קצת לעבור שהמצב ילך ויתייצב עוד יותר, ואחרי כמה ימים האמא הזאת הלכה ועלתה לשידור בתחנת רדיו וסיפרה את כל הסיפור הזה, וביקשה שאם אותו חייל שהציל את הבן שלה שומע, או מישהו אחר שיכול לקשר בינה לבינו עם השירת הפרטים, זה וזה הטלפון שלי, זה וזה הכתובת שלי, כך וכך השם שלי, אני רק רוצה לעשות לו הכרת הטוב. עבר 1.5 חודש, חודשיים, אף אחד לא מגיע. אחרי חודשיים היא עלתה עם הסיפור הזה וסיפרה אותו בערוץ אחד, אותו דבר. סיפרה את הסיפור שהבן שלה נפצע, ועם אותו חייל שהציל שומע, או מישהו שיכול לקשר שומע, אני אשמח, רק רוצה לעשות הכרת הטוב והשאיר הפרטים. עבר חודשיים ולא מגיע אף אחד. לאמא הזאת יש מכולת בקריית מלאכי, היא לקחה מצבה של שיש וחרתה עליה את כל הסיפור ותלתה את זה בפתח של המכולת. 1.5 שנה הפלטה הזאת של השיש עומדת במכולת. אחרי 1.5 שנה מגיעה אישה למכולת, הייתה עם סיגריה ביד, לעשן בפנים אי אפשר, אז בחוץ היא עומדת עד שהיא מסיימת סיגריה, היא קראת כל מה שכתוב על המצבה של השיש, סיימה לקרוא, התחילה לבכות. האמא של חננאל, בעלת המכולת, שואלת אותה, מה יש לך? למה את בוכה? אומרת, למה זה? את רואה את הסיפור שכתוב פה? לפני 1.5 שנה הבן שלי בא אליי, סיפר לי את כל הסיפור הזה, שהיה חייל שנפצע והוא הציל אותו. האיש שמע ככה, התחילה לבכות גם היא. אמרה לה, את למה בוכה? אומרת, למה זה? החייל שנפצע זה הבן שלי. הבן שלך הציל את הבן שלי. התחילו לבכות, להתחבק, להתנשק. התרגשות גדולה. אחרי כמה שנרגעו, שתו איזה משהו, האמא מקריית מלאכי שאלה את אותה אישה, מאיפה אתם בארץ? אומרת לה, מבאר שבע. אומרת לה, מה את עושה פה? אמרה לה, ההורים שלי גרים פה בקריית מלאכי, והכרתי את אמא שלי, עכשיו אני חוזרת לבאר שבע. לפני שחזרתי אמרתי, אני אבוא, אני רק אקנה כמה דברים לבית. אומרת לה, מה זה? אני מתחננת אלייך, תתקשרי לבן שלך, אני חייבת לשמוע אותו. היא רק הוציאה את הטלפון, התקשרה לבן שלה, דודי, מה שלומך, מה נשמע? אומרת לו, הייתי פה בקריית מלאכי, אצל סבתא, נכנסתי לקנות כמה דברים באיזה מכולת, אתה יודע עם מי אני נמצאת? אומרת לו, עם מי? אומרת לו, אתה זוכר מה סיפרת לי לפני 1.5 שנה קרה בחברון? אומר לה, כן אמא, היה איזה חייל בן 19, עשה פטרולים, בא ערבי, ירה בו, לא עלינו, אשפז אותו, מצב אנוש, פיניתי אותו לבית חולים, ההורים שלו באו, אני נסעתי. אומרת לו, אני נמצאת עם אמא של הבחור. אומר לה, מה, אמא, איך הגעת? בינתיים אמא של חננאל שומעת את הקול שלו, נחנקה מדמעות, זה החלום שלה התגשם, היה לפגוש אותו. סימנה לה לנתק, נתקו, קצת דיברו ביניהם, אמרה לה, אני מתחננת, אני רואה שאתם חרדים, אנחנו משפחה חרדית, אני מבקשת ממך. היום 20:00 אני רוצה שתבואי אליי, את והילד וכל המשפחה, נעשה סעודת תודיה. נעשה שולחן גברים, שולחן נשים, נודה לקדוש ברוך הוא, נעשה שיעור תורה על החסד שעשה איתנו.
אומרת לה, אני מוכנה, אבל צריך לשאול את בעלי, את הילדים, אם הם מוכנים. אומרת לה, תתקשרי עכשיו לכולם, באמת עשתה בירור, כולם מסכימים לבוא באותו ערב. באותו יום 8 בערב, תקתקים אצלם בדלת בקריית מלאכי, נכנסים המשפחה מבאר שבע. איך שהאימא של חננאל וחננאל בעצמו ראו את החייל שהציל אותו, הם חשבו שהוא הולכים למות. בפרט האימא קיבלה התרגשות גדולה, זה החלום של החיים שלה התגשם. זה הבן אדם שהיא חיפשה אותו קרוב לשנתיים. ישבו על השולחן, דיברו דברי תורה, אמרו נשמת כל חי, תודה להשם יתברך. אבל פתאום שתי האימהות שישבו על השולחן לבד, תוך כדי שהן מדברות ביניהם, האמא מבאר שבע פתאום מסתכלת עמוק עמוק בתוך הפנים של האמא מקריית מלאכי, זה התחילה לראות, התחילה להחביר, התחילה לראות, הייתה לבנה, התחילה להזיע. האמא מקריית מלאכי שואלת אותה, מה יש לך? את לא מרגישה טוב, רוצה לשתות משהו? אומרת לה, אני מתחננת, אני רוצה לדבר איתך עכשיו, אני ואת לבד בחדר. היא אומרת לה, מה יש לך? אבל את מרגישה טוב, אולי איזה כדור, מרגישה טוב, רוצה לדבר איתך לבד. אבל את לא נראית טוב, אולי אני אביא לך משהו לשתות, לא רוצה לשתות, רוצה לדבר איתך לבד. מוכנה להכניס אותי לאיזה חדר, נדבר לבד? היא מכניסה אותה לחדר, היא סוגרת את הדלת, והאימא מבאר שבע שואלת את האימא מקריית מלאכי, אני מתחננת אלייך, תעני לי למה שאני שואלת אותך. היא אומרת לה, מה קרה? את מדאיגה אותי. היא אומרת לה, כמה שנים יש לך את המכולת בקריית מלאכי? היא אומרת לה, 35 שנה, אפילו יותר. היא אומרת לה, אני מתחננת, תנסי להיזכר. לפני 22 שנה נכנסה אלייך ילדה למכולת. היא אומרת לה, איך אני אזכור? ב2 בצהריים נכנסה לילדה, אני לא זוכרת. לפני 22 שנה, היא אומרת לה, לא. לפני 22 שנה כל המכולת הייתה מסודרת בצורה אחרת. הקופה הייתה פה, המדפים של המוצרים האלה היו במקום הזה, הכל היה שונה. היא אומרת לה, נכון, אבל אני לא מבינה לאן את חותרת. היא אומרת לה, תנסי להיזכר, לפני 22 שנה נכנסה אלייך ילדה למכולת, בחורה צעירה, לקראת הערב, ואת ראית שהיא קצת בוכה עם עיניים אדומות, שאלת אותה, ביתי, למה את צערורית? למה את נראית לא טוב? והיא סיפרה לך שהיא בדיוק אחרי נישואים, והיא בהיריון, ואין לה כסף לגדל את הילד, והיא קבעה תור להפלה. היא אומרת לה, בטח שאני זוכרת. היא אומרת לה, ולקראת הערב את נתת לה את כל הפדיון היומי שהיה לך בקופה, ואמרת לה, ביתי, בכסף הזה תגדלי את הילד. וכל פעם שתצטרכי כסף, תבואי אליי ואני אביא לך. זוכרת או לא? היא אומרת לה, בטח שאני זוכרת. היא אומרת לה, תדעי לך שאני מבטיחה שאותה ילדה מלפני 22 שנה זאת אני. והתינוק שהיה לי בבטן ורציתי להפיל, זה הבן שלי שיושב אצלך בסלון והפיל את הבן שלך. כמה אותה אימא מקריית מלאכי ואמרה, האם יכול לבוא אדם ולהגיד שמה שקורה בעולם זה מקרה? מקרה פוקס ברגע האחרון, זה מקרים זה מילים שהיהודי לא משתמש בהם. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא נוצר חסד לאלפים, כל חסד שתעשה הקדוש ברוך הוא שומר אותו אלפי דורות קדימה. הקדוש ברוך הוא אתה היום זורע צדקות, מחר מהצדקות האלה הוא מצמיח ישועות. כמה הקדוש ברוך הוא משגיח, כמה הקדוש ברוך הוא מנתב, זה כוח של אמונה, והכוח של האמונה הוא הכוח הכי גדול שיש ליהודי. צריך להתחזק באמונה, להתחזק בהרבה שיעורי תורה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לאמונה תמימה וגאולה שלמה במהרה בימינו אמן. תשמעו את זה בהרבה מקומות, תשמעו